בחרתי מתכון נורא נורא מדליק שהוא קרמבל או השטרויזל, ירקות עסיסיים. וואו, זה מדהים, חני, באמת. כיפה שזה משהו. תודה, גם את. שלום לכם, אנחנו כל הזמן מצלמים. בעצם רציתי להראות בתוכנית הזאת איך נראה סלפי מאחורי הקלעים. אז נמצאת איתי יובל גונן, שהיא אקטיביסטית למען בעלי חיים, והיא דוגמנית מאוד מאוד מצליחה ויפה, אני אומרת לכם, אני רואה הרבה דוגמניות, זה מסנבר היופי שלה, והיא כוכבת ילדים, והכי חשוב היא שחקנית. ובחרתי מתכון נורא נורא מדליק, שזה הקרמבל או השטרויזל. קרמבל, כל הכיף שלו, שהוא מגיע על הפירות שכזה קיבלו חום ונמסו, והם רכים, והם כמו ריבה כזאת מבעבעים, זה צריך להיות קריספי וקרנצ'י כזה למעלה. ונורא קל להכין אותו בלי חמאה. אז אנחנו נעשה קרמבל של שזיפים ותפוחים, כי לא היה לנו מספיק שזיפים. זה יהיה שילוב מושלם, הכל טוב. אז אנחנו נתחיל דווקא עם הבצק. מוכנים? Yes! אני משתמשת בקמח מחיטה מלאה. קמח מחיטה מלאה הוא... יש פה איזה מין חמצמצות שאני רוצה בקרמבל, וזה בריא ונהדר. אז אנחנו נשים כל מיני דברים כדי שיתפצפצו לנו בפה. חטא ותפצפצו. כן, זה המרץ שלי, יש לי מרץ. שמתי נאמר 50 גרם שקדים וגוזי מלך. אני אפילו לא עובדת עם השקדים המולבנים, כי אני הולכת על... אווירה כפרית. כאילו הוא משנה לי אם זה מולבן, לא מולבן. הוא משנה לה. זאת אומרת, אמן. ואז את פשוט קוצצת אותם. מלא. אוקיי. מאוד מתרגשת שאת צופה בי ככה. אני צופה בך בהנאה מרובה. את עושה את זה מעולה. באופן כללי, תמיד תתייחסי לזה כזמן כזה לנתק מחשבה, סוג של מדיטציה, לא לחשוב על כלום. לחתוך אגוזים. חד משמעי. זה הכוח של לבשל. זה מלא בכוונה שלך. לגמרי. איפה פוגשת אותך הטבעונות? אני טבעונית כבר 4 שנים. זה לא שאני רק טבעונית עם עצמי בבית, אני כן משתדלת להעביר את הבשורה הלאה. איך? כאילו, אם בהתחלה כשאני הייתי טבעונית, אז היה בי המון כעס ולהטיח לאנשים בפרצוף את האמת. עם השנים, וגם ככל שאני צברתי ביטחון בבחירה שלי, אנשים פשוט ראו איך אני חיה את חיי, אוכל מדהים. מאושרת, ישנה טוב בלילה, שאני יודעת שאני לא גורמת לנזק ולא גורמת לסבל. אנחנו נוסיף לפה את הכוס של הקמח והסוכר במרירה. ואני תמיד מוסיפה מלח לכל דבר מתוק. וואו, ראית את זה? אפשר את זה בסלומו? ואחרי זה ריפית אחורה כאילו, וגם שזה חוזר. והמרכיב האחרון, שבולטואל, שגם נותנת איזה מין מרקם קרנצ'י כזה. עכשיו לגבי השומן, אנחנו כמובן לא נשתמש בחמאה, יש לנו שתי אופציות, או להשתמש בשמן זית, זה ממש טעם של זיתים ביחד עם הפירות, וזה מעניין ואוונגרדי. קנית אותי. רגע, או קוקוס, שזה קוקוסי וכזה, אווירת טרופיקנה, ולשבת במרפסת, להסתכל על גבעתיים. השמן זית קורה לי, טוב יום. באמת? כן. אז אנחנו נשים חצי כוס שמן זית. יאללה. עכשיו, מערבבים. והכל לספוג את כל הטעמים, שם זית שוטט. זהו, אז זה הולך למקפיא או למקרר, כי אני רוצה שזה יהיה כמה שיותר פריך. אוקיי, ועכשיו אנחנו נכין את הפירות. יש לנו שזיפים. אנחנו פשוט נוציא את כל הגרעינים מבחוץ. עכשיו, את רוצה לנסות לקלף תפוח? יש הרבה תרבויות שבהן הצורה שאישה מקלפת תפוח, מכריע אם היא ראויה להתחתן או לא. No pressure. No pressure. קחי. אוקיי, כבר... לא. כבר נכשלתי. אי אפשר להיות עובד. שאיפה לשלמות היא הכי 90's. אני אסון. את נוראית. אני אסון. את נורא נורא יפה. כנראה גם שחקנית נהדרת. את לא יודעת לקלף את הפוחים. אבל אני יודעת לבשר, רק שתדעי. אני אעביר לך את המשימה. יאללה, אני מבקשת. אם אתה צופה בסרטון הזה. וואו. You married well. מה שנקרא fashion 101. fashion 101. סלט. סלט. עכשיו אני ממש לא חותכת מדויק, כי אני לא אוהבת דברים מדויקים. אני עושה את זה. כל חתיכה היא שונה מהחברה שלה. כמו בחיים. כמו בחיים. את יכולה עכשיו לקחת את המרציפן. את יכולה לקרוע את זה לחתיכות. אני צריכה מגבת תמיד. את יכולה לגבת על הג'ינסים אם את רוצה. זאת חברות אמת. אשכרה ניגבתי לך על הג'ינס.
יש לי פה עוד קצת מים, את יכולה? בבקשה. מושלם. עכשיו תוציא את הקרמבל, נפזר למעלה. צ'צ'רם. ונפזר על הכל מלמעלה. אני פשוט מכסה שיהיה על כל מקום. סטו, קליל. יש לנו תנור שקומה מראש ל-200 מעלות. אנחנו נשים את זה בפנים בערך לחצי שעה, עד שזה נהיה פריך ונהדר, וכל הפירות יבעבעו ויפכו להיות מרמלדה. מה נעשה בינתיים? טיק טוק בטוח נעשה. אתם מכירים את הטרנד האחרון של הסלואו מושן באמצע? אבל שזה לא באמת סלואו מושן, שהבן אדם עושה כאילו סלואו מושן? אני רוצה שאת כל הקטע הזה שהיא מחפשת את הז'אנר ימשיכו לראות תוך כדי חיפוש, כי זה החיים האמיתיים. בטלוויזיה למשל היו חותכים ומעבירים. זה כאילו, הם עושים כאילו זה סלואו מושן, אוקיי? מה הרעיון? יש חיקוי קטנטן שלי? שלך, אבל אני צריכה כף ולטעום משהו. אז כשאת באמת מנה. תודה. ככה אני עושה. אז החיוך עם העיניים. החיוך עם העיניים. הפלירטוטי הקטן. כן. אז אני אומרת בואי נעשה את זה בסלואו מושן. אוקיי. וואו, מדהים. הנה. שלום לך. מה אתה אומר? אתה רוצה שנכניס אותך לפה שלנו? מה? אוכל, מכניסים לפה. זה מאוד חם. מה, נמתין? נמתין. אז תספרי לי בינתיים, תספרי לי איך נהיה טבעונית. מישהו פשוט שלח לי הרצאה של גרי אורובסקי, שהייתי פשוט שעה וחצי מול המחשב, בשוק, בוכה את נשמתי. החלטתי שאני פשוט חייבת להיות נאמנה לעצמי, והתחלתי לחקור, התחלתי לקרוא, והתחלתי לבשל טבעוני, והבנתי שזה piece of cake, זה קליל, זה כיף. הופה. וואו. יצא. וואי, בדיוק. יש לזה בוסם כזה של פירות ושל עוגיות חמות. אני לא יכולה לחכות את עצמי. את המתמודד שהכין. אוקיי. ואני את. אוקיי. היי. הכנתי לך קרמבל של תפוחים ושל שזיפים. טבעוני. תודה. עם העיניים למצלמה. זה אומר שלמרות שאין לי את יתרון העין הכחולה, אני עדיין יכולה להפנס במבטים. זה המוב שלך, את באמת לא מודעת לזה? זה המוב שלי. את עושה כזה חצי חיוך. וואו, זה מדהים לך, באמת. באמת הוא נורא טעים. אני כן רוצה להגיד למי שבוחר להיות אמיץ ולעבוד עם שמן זית, לעבוד עם שמן זית עדין, וזה פשוט יוצא מעניין וטעים. זה מושלם. בבקשה, איזה כיף ללעוס אותה, כשבאת זה גם לטבעונים, זה גם לשומרי כשרות, זה גם לכל מי שאוהב פירות עסיסיים וקרנצ'ים מלמעלה. זה בעיקר טעים, כאילו עם טעים פשוט אי אפשר להתבקר. תודה רבה לויגן פרנדלי שגרמו לכל הדבר הזה לקרות. אתם יכולים לראות את המתכון למטה, תנסו את זה בעצמכם, זה באמת נורא נורא קל ונורא נורא טעים. תעשו סאבסקרייב, שזה יירשמו לאתר, זה הדגל הקטן, פעם הבאה שיעלה סרטון, אתם תוכלו להיקרא ולצפות בו. אני מבטיחה שיהיה מעניין וטעים. עד אז אנחנו שלוחות לכם.